מה המצב, בני אנוש? תקשיבו, יש איזה ספר שאני קורא, ואני לא אגיד לכם את השם שלו, שלא תוכלו לי את הראש. אבל יש פה איזה פסקה. אני אוהב פסקאות שהם מדברים על תולדות. דברים שמולידים דברים. קיצור, אני אקריא לכם את זה. הוא אומר ככה, עמוד 242, פרק 19. ארץ חדשה מתפתחת על פי דגם מסוים. תחילה באים החלוצים. אנשים חזקים, עזי נפש וקצת תמימים. הם יודעים להתקיים בשממה, אבל הם תמימים וחסרי אונים במגעם עם אנשים אחרים, ואולי זה טעם מחלצותם לפני המחנה. שימו לב עכשיו. כיוון שוכשרה הקרקע, באים סוחרים ועורכי דין לסייע בפיתוחה ולפתור את סכסוכי בעלותה, לרוב על ידי נטילת אזור המריבה לעצמם. ולבסוף, באה התרבות, שפירושה בידור, נופש והקלת מחווי החיים. כלומר, שיש מקום חדש, הוא ארץ חדשה, יש שלושה שלבים. השלב הראשון זה החלוצים. השלב השני זה הסוחרים ועורכי הדין. השלב השלישי זה התרבות. עכשיו אני בתור בכור, יכול להגיד לכם, זה נכון.